האם במקום להתמקד בעבודה, אתם מוצפים בניירת? חשבוניות, הצעות מחיר, חתימות, רשימות ואישורים? עכשיו אפשר להפסיק את כאב הראש ולעשות סדר בתהליך הרכש עם Cloud ERP. אז איך זה עובד? נכנסים לאתר, מזדהים, בוחרים מה מזמינים, בוחרים את סעיפי ההוצאות, ושולחים את הבקשה שמגיעה למנהל. במידה והמנהל מאשר את הבקשה, ההזמנה תישלח ישירות לספק. כשתגיע החשבונית, היא תוזן אוטומטית להנהלת חשבונות. זהו, כל המידע בהישג ידכם בכל זמן ומכל מקום. התהליך אצלכם מורכב יותר? המערכת גמישה ומאפשרת התאמה מדויקת עבור הארגון שלכם. אז איך מתחילים? נרשמים לתקופת ניסיון, בחינם וללא התחייבות. לאחר שהמערכת תוגדר עבורכם בתוך מספר דקות, תוכלו לחזור לעבודה שלכם בראש נקי. הרשמו עכשיו Cloud ERP COIL